שלום רב, אמיר אביבי, מנכ"ל תנועת הביטחוניסטים. היום מעל 2,500 קצינים בתנועה ועם הרבה מאוד סטודנטים, מכיניסטים וציבור רחב מסביב לזה שמצטרפים. קודם כל אני רוצה לברך על האירוע המאוד מאוד חשוב הזה ולהציע שלושה כיווני פעולה. קודם כל, צריך להבין מה זה BDS. BDS זה מחבלים עם כסות של תנועה שמתעסקת בדברים אחרים. מי שלא יודע, ה-BDS יש בתוכו גוף שנקרא PNIF, P-N-I-F, Palestinian National Islamistic Forces. הגוף הזה הוקם על ידי ברגותי, מרואן ברגותי, יחד עם ערפאת בשנת 2000. נמצאים בו החמאס, נמצאים בו הפתח, נמצאים בו הג'יהאד האסלאמי. זה גוף שהוא חלק מה-BDS, זה המנוע בתוך ה-BDS, שלמעשה מניע את העניין. ה-BDS זה גוף טרור, זה גוף טרור עם כסות של, לצורך העניין, איזשהו עמותה, תנועה. לא צריך ללכת רחוק, אני נכנסתי עכשיו לאתר של ה-BDS, גוללים למטה, בסוף כתוב, This website is maintained by the Palestinian BDS National Committee, BNC. מי שלא יודע, BNC זה 29 ארגונים פלסטינים, בתוכם יש ארגוני טרור. וכמו שנאמר פה, צריך לצאת פה להתקפה, יש פה גוף טרור, שכדי להשיג כסף וכדי להשיג תשומת לב בינלאומית, למעשה יוצר איזשהו כסות כביכול לגיטימית, ולא בא לפרק את זה. ואיפה שעושים את זה, אז באמת אנחנו רואים שמוציאים חוקים נגדם. זה נקודה אחת. נקודה שנייה, אני חושב שעמד עליה היושב ראש, חבר כנסת עמיחי שיקלי, וגם חבר כנסת גדי אברקן. תראו, המאבק הוא לא על יהודה ושומרון. המאבק היום בכל העולם, בייחוד בעולם המערבי, זה אם יש לנו בכלל זכות להתקיים פה כמדינה או לא. על זה המאבק. עכשיו תראו, הם עושים תעמולה שאומרת שאנחנו אימפריאליסטים, אנחנו כובשים, אנחנו רשעים, הם הקורבנות. מה התשובה שלנו? הולכים לגייס להם כסף באוסלו עכשיו? זאת התשובה. אנחנו לא פועלים בצורה שהיא באמת יכולה להיות קונטרה, והקונטרה היחידה שיכולה להיות לאירוע הזה, זה לחזור לבייסיק, זה לחזור למגילת העצמאות, זה לחזור למה שנאמר פה על ידי המכבים, על ידי שמעון המכבי. זה ארץ ישראל, אנחנו גורשנו מפה בכוח, ובאנו ולקחנו חזרה את הארץ שלנו, לא של אף אחד אחר, זאת ארץ ישראל. עכשיו אומר לכם את זה מישהו, שהוא פריק של תוכניות מדיניות. מחר שרה ואני, יושבת פה שרה עצני, מתדרכים 35 דיפלומטים, כולל שגרירים, על רעיונות מדיניים שונים לפתרון לסכסוך הישראלי-פלסטיני. אין סתירה בין לבוא ולומר, אנחנו עם ישראל, זאת ארץ ישראל, זאת המדינה שלנו, אנחנו הריבונים פה, ויחד עם זה להגיד, אוקיי, יש פה בעיות וזה, בוא נחשוב על כל מיני פתרונות. אם אנחנו לא עושים קונטרה כזאת, ואני רוצה לתת לכם דוגמה, באתי אחרי המבצע האחרון למשרד החוץ, עשו לנו סיכום, יצאנו לתדרך עשרות קהילות יהודיות תוך כדי המבצע עם הקצינים הרבים שלנו, ואז אחד מבחירי משרד החוץ, ויגאל היה דובר של המשרד, אומר לנו, תראו, הגישה שלנו במשרד לדוברות, זה משואה לתקומה. אני הקשבתי לזה, הייתי עמום, אמרתי לו, תקשיב, זה הנרטיב האיראני. האיראנים אומרים שאנחנו אימפריאליסטים שגורשו מאירופה, אז אנחנו צריכים לחזור לאירופה. אם אנחנו פליטים אירופאים, תחזרו לשם. איזה מין הסברה זו? מדינת ישראל לא קמה בגלל השואה, היא קמה למרות השואה. הציונות לא התחילה זה, ובטח שהריבונות שלנו בארץ ישראל לא התחילה סביב השואה. ולכן אנחנו צריכים לשנות גישה. ומשפט אחרון, תראו, אנחנו, תנועת הביטחוניסטים, מגיעים לעשרות מכינות, תיכונים וכו. אנחנו צריכים להתחיל מהבית. רמת הבורות שיש בנוער היום בישראל לגבי מי אנחנו, מה זה עם ישראל, מה הייעוד שלנו, מה החזון שלנו, הם לא מכירים את מגילת העצמאות. חלקם הגדול, דרך אגב, ימצאו את הנרטיב הפלסטיני. ואם אנחנו לא נעשה מעשה במערכת החינוך, ואם אנחנו לא נבין שאנחנו מפסידים את המלחמה הזאת קודם כל בבית, הרבה לפני שאנחנו מדברים פה על בריטניה ועל ארצות הברית. אז אנחנו לקחנו את זה כמשימה, ודרך אגב אני אומר פה לכל הארגונים, אלפי קצינים, ציוניים, גאים, לרשותכם, לכל פעילות של הסברה שתרצו, בכל שפה שתרצו, בכל מקום שתרצו. תודה.